חסדו אהלל, ירוף יהודו את העלי, וליבי חסדו אהלל, ולא לבדו אשיר לכבודו, ולא לבדו אשיר לכבודו, וגם החסדו ירופת עודו את העלי. עצום עסקה ביחון עליה, ולשבעתי נאזל לי, כיצד נתמנחי שגלה לי, ובנפלי נפלי חי שאבי, חכיבית ילתה אותי בניך לי, כונן ירוחי בטח ודרורתי קרא לי, אליך יעין ילי לעין ילי גרישת בן עם, לכל רוחות בים, גרישת בן עם, לכל רוחות בים, אשם ושבת יעוז יחבים, ובזכותו את אויבי תרים, אשם ושבת יעוז יחבים, ובזכותו את אויבי תרים, יעיל בך מגיד ולך צופה יעני, יעיל בך מגיני, ולך צופה יעני, לגריש את בן אבא לכל רוחות בים, ואשר לך בן גריש את בן שלום לכם, תודה שאתם שוב איתנו, והשבת אנחנו בפרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. פרשת ויחי חותמת את ספר בראשית ומספרת לנו על הפרידה מיעקב אבינו שנפטר בגיל 147. לפני כן יעקב אוסף אליו את כל השבטים, הרי הם בניו, הוא מברך אותם. כמו כן הוא מוכיח את חלקם ומעניק מעין צוואה רוחנית הכוללת גם רמזים לגבי הנחלה שכל אחד יזכה בה בארץ ישראל. גם יוסף נפטר בפרשה הזו כשהוא בן 110 שנים, כשהוא מבקש שיעלו את עצמותיו לארץ הקודש. אז בכבוד, יש לנו הרבה מה להספיק היום. אני רוצה לומר שוב שלום לפאנל שלנו, לרב אליהו אסוס, לעורך הדין דוקטור אורי אינגלהרד, לאומן אהוד אריאל, לרב אייל ישראל שטרנליב ולסטנדאפיסט יעקב חמו. שלום לכם. שלום. אוקיי, אז הנה שאלה לרב אסוס.
יעקב מרגיש שהגיע זמנו למות, הוא קורא לבנים שלו, הוא מברך אותם, אבל ברכה מיוחדת הוא שומר לבני יוסף, לאפרים ומנשה. מה מבדיל אותם? למה דווקא להם? אפרים מנשה, דבר ראשון, יעקב אבינו עושה אותם שבטים. הוא אומר להם, ליוסף הצדיק הוא אומר, אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי. זאת אומרת, שאפרים ומנשה הופכים להיות מנכדים כגון בדים. הם נהיים בנים, הם הופכים להיות שבטים. והם באמת, כמו שאמרת יובל, הם בארץ ישראל, הם מקבלים חלק ונחלה. יש חלק של אפרים, כמובן חצי שבט המנשה בתוך ארץ ישראל, וחצי שבט המנשה מחוץ לארץ ישראל. אז אפרים ומנשה הופכים להיות שבטים. אבל יעקב אבינו, לא רק שהוא מברך אותם במיוחד, אלא הוא אומר, בך יברך ישראל. כל יהודי ויהודי שיברך את הבנים שלו לעתיד לבוא כל השנים כולם, יברך אותם. ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. כך אנחנו נוהגים באמת אחרי הקידוש, מברכים את הבנים, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. למה דווקא כאפרים וכמנשה? אם הם כמו שבטים, אז יש לנו את לוי ואת יששכר, את יוסף הצדיק, את בנימין הצדיק. למה דווקא כאפרים ומנשה? אז יש באמת הרבה ביורים לדבר הזה, למה דווקא אפרים ומנשה. אחד הביורים שראיתי, שאפרים ומנשה, הם גדלו בארץ טמאה. בלי יעקב אבינו, בלי כל השבטים הקדושיים, בלי כל המשפחה המפוארת הזאת, והם נשארו בקדושתם. כשאנחנו רוצים לברך ילד שנמצא כמו בדור שלנו, רואים את זה אפלה ופלה. כל כך הרבה ניסיונות נמצאים, מברכים את הילדים. ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה, שתשמור על הקדושה שלך, אפילו שאתה נמצא עם כל התככים ועם כל הבלגן שיש מבחוץ, תשמור על עצמך כמו אפרים ומנשה. וחשבתי לומר עוד חידוש אחד קטן, למה כאפרים וכמנשה? השמות של אפרים ומנשה נקראים, אפרים זה מלשון שהקדוש ברוך הוא הפרה אותו בארץ עוניו, כך כתוב. אפרים, למה? כי אפרני אלוקים בארץ עוני. מנשה, למה? למה נקרא מנשה? כי נשני אלוקים בארץ עוני. זאת אומרת שהוא שמה נותן את השמות שלהם על מה שקרה לו בצער ועל מה שקרה לו בשמחה. כשאנחנו מברכים ילד, אנחנו רוצים להגיד לו דבר ראשון, תדע לך, החיים הם לא שחור ולבן, יש לנו גם את הדברים הלא כל כך טובים ויש לנו גם כן את הדברים הנפלאים. שתדע לך שגם כן את המכות שאתה מקבל, את הנשני אלוקים וגם את האפרני אלוקים, הכל הקדוש ברוך הוא נותן, ותדע לחיות עם זה כל החיים שלך, עם החלבנה המסריחה, מה שנקרא בתוך הסמני הקטורת, ועם הריח טוב שיש. שתיהם נמצאים בחיים, ואם בן אדם ידע לסבול את שתיהם יחד, והוא ידע שזה וזה עשה לו אלוקים, הוא יחיה בצורה נפלאה. לכן מברכים את הילדים, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. איזה הסבר? מתוק מדבש. יעקב מכנס את בניו, הוא מברך אותם, אבל זה לא כל הסיפור. ברגעים הללו, שהוא מתכונן למותו, הוא משאיר צוואה רוחנית לבניו, מתווה להם דרך, אי אפשר להישאר אדישים שקוראים את השורות הללו בפרשה. הסיטואציה הזו של פרידה מאדם יקר מוכרת. אז מצוות יעקב לצוואות הנכתבות בדורנו, איתנו בתוכנית עורך הדין דוקטור אורי אנגלרד, ואתה מומחה לצוואות. אז אנחנו מצווה לצווה. חשוב להשאיר צוואה? חשוב מאוד שכל אחד מאיתנו יכתוב צוואה. צוואה שתבטא את הרצון של האדם המצווה באשר למה שיעשה ברכושו לאחר מותו. אחרת, נגיע לחוק הירושה, שהוא ברירת המחדל, וחוק הירושה כידוע לכולנו, לא כולנו מכירים. וגם אם היינו מכירים את חוק הירושה, הרי לא תמיד הוא תואם את מה שהיינו רוצים שיקרה לרכוש שלנו. אוקיי, אז אנחנו רואים בעצם שצוואה מסדירה עניינים כספיים. פה יעקב אבינו מסדיר צוואה רוחנית. יש דבר כזה בכלל בימינו צוואה רוחנית, או שהכל זה רק רכוש וכסף? מבחינה משפטית, התוקף של הצוואה הוא לרכוש. לרכוש האדם עמל וצוואר משך כל שנות חייו. זה התוקף המשפטי שאפשר גם לאכוף אותו לאחר מכן. יחד עם זה, ישנם אנשים רבים שכותבים בצוואה או בדף נלווה לצוואה, הנחיות רוחניות נקרא לזה. ניתן להכניס דברים רוחניים בצוואה עצמה שיתנו תוקף בחוכמה. לדוגמה, אם מגיעים אליי זוג אנשים שרוצים, חשוב להם מאוד, מעבר לחלוקת הרכוש, חשוב להם מאוד שהילדים יישארו מגובשים, מאוחדים, שלא יריבו אחד עם השני, שיכירו עם השנים אחד את השני ולא יתרחקו.
אז כמובן שזה נחמד מאוד לרשום דבר כזה בצוואה, אבל איך אפשר לאכוף את זה? אז אם אין צוואה רוחנית שאי אפשר לאכוף, אז אין לה כל ממש, חוץ ממסר של ההורים. יחד עם זה, עורך דין מנוסה, יכול להכניס אלמנטים משפטיים שמתנו תוקף לרצון הזה של ההורים, שהילדים יהיו מגובשים. איך? לדוגמה, הוא יכול לצבוע, לרשום בצוואה שההורים צובעים כסף מסוים לטובת סוף שבוע זוגי במלון, עם דשא, כדי שגם הנכדים יוכלו לשחק, והילדים יכולים להשתמש בכסף הזה רק לצורך זה. מי שלא יבוא לסוף השבוע הזה, הוא לא יקבל כסף מהכסף הצבוע הזה. מה עשינו? נתנו תוקף לצוואה רוחנית, בעקיפין, ממילא שורה תחתונה, אפשר לרשום גם צוואה רוחנית בתור צוואה רגילה. יפה מאוד. זאת אומרת, אז אם לא בצורה חוקית, אז איך אפשר לעקוף את זה? אין, אם צוואה, עוד פעם, צוואה נועדה כדי לקיים אותה. כדי לקיים אותה זה אומר שאפשר לאכוף את החוק על ידי בית המשפט, שזה קוים. אבל בחוכמה, בחוכמה רבה. נכון? אז אם עושים דבר כזה, זה חוכמה מאוד גדולה, כי הנה, יש לך כסף צבוע, אומרים איקס כסף, זה לטובת הדברים האלה, לטובת כל שנה, פעם אחת בשנה, עד שיגמר הכסף, אוקיי? ובוא נראה האם מישהו מהילדים או הנכדים לא יבוא לדבר כזה בחינם. ברור שהם יבואו. ומזה, באופן עקיף, יוצא מצב ש... מה שאפשר... מה שאפשר לעשות זה להכניס את התנאים הרוחניים, לעשות מכל דבר של רוחניות תנאי. זאת אומרת, אם יגידו קדיש, יקבלו כך וכך כסף. זה גם פרסים, זה פרסים. זה התרגום רוחנית בתנאי. כי מה שיוצא זה מעין שליטה של ההורים, יותר מדי. ומי יחוף את זה? מי יחוף את זה? מה, יהיה איזה שוטר בצד? אז אולי בעצם כדאי להמליץ לחיים, לפני המתים, שאולי בעצם להנחיל ערכים לילדים ולא לחייב אותם בסוף ימיהם להגיע לבתי מלון באילוץ, לא? זה תמיד טוב. זה תמיד טוב. אבל בכל מקרה אנחנו צריכים לחשוב על מה שיקרה לנו לאחר לכתנו. לגמרי. טוב, אנחנו דיברנו על צוואות ודיברנו על... עכשיו אנחנו נדבר קצת על החיים ולעשות חיים. ואנחנו נדבר על מוזיקה. ואיתנו באולפן כבוד גדול, אהוד אריאל, הבן של מאיר אריאל. מה אפשר להגיד או מה אפשר לא להגיד על האבא הגדול? כאילו, דיברנו לפני התוכנית על מודה אני לפניך, השיר שנכתב ובעצם יצא באלבום לאחר פטירת אביך. כן. אני סיפרתי לך שבאופן אישי הייתי שומע את השיר הזה, אני אולי קצת מגזים, אבל אתה יודע מה? 6-8 פעמים ביום, במשך תקופה ארוכה של חודשים, וביקשתי שתשיר את זה כמובן. תספר לנו קצת, אבא, קיבוץ, ואתה נראה יהודי כל כך יפה עם הפאות. תספר לי. איך אומרים... The Michigan Zinger with the Payas, אומרים את זה בכלל. מה זה אומר? אז אמר המשוגע עם הפאות, ביידיש אני חושב. כן, זה בטח לא בערבית. יידיש זה שפה שמאוד יפה. בכל אופן, מה אפשר לספר, איפה נתחיל? אבא היה לומד פרשת השבוע לפני שהוא הולך לבריכה בקיבוץ. איך אני יודע? כי הייתי בא לגרור אותו. נו, אבא, בוא לבריכה כבר. הוא יושב עם סבא ועם עוד שני זקנים. עברנו לעיר, הוא היה פותח כל בוקר, קורא ידיעות אחרונות, ואז נכנס לתפילת יחיד של 3 שעות בערך. מה אפשר לספר? הוא תופעה שהולכת וגדלה, הוא מקובל בשמאל, הוא מקובל בימין. יום אחד אני חוזר מהופעה, מעלה ב-2 לפנות בוקר אברך, שנראה חרדי, ליטאי. אחרי 20 שניות הוא שואל אותי, אתה הבן של מאיר אריאל? שואל אותו, מה לך? ולמאיר אריאל. אז הוא מסביר לי, והנה, כשאני בא לפה לאולפן, מאיר אריאל מוכר פה, אבל מה טבעי בזמר הקיבוצניק הזה שיהיה מקובל ממש על כל הגוונים של האוכלוסייה, זה פלא. זה פלא פלאים. ספר לנו משהו שאנחנו לא יודעים. אתה יודע, מאיר אריאל זה מיתוס, זה אגדה. אבל יש דברים שבוא נגיד, ספר לנו משהו שאנחנו לא יודעים. משהו שאתם לא יודעים על אבא. אבא היה יושב, היה לנו טלוויזיה בבית, אז עוד היה. כשהוא היה רואה את רביבו, אתה יודע מי זה רביבו? שחקן כדורגל. שחקן כדורגל. ליגיונר, אחד מהליגיונרים הראשונים. כשהיה רואה משחקים שלו, היה מעודד אותו. כשהיה מקבל את הכדור, היה מעודד אותו. רוץ רביבו, דיו רביבו. זה אולי אתם לא יודעים את זה, אבל מה עוד יכול לספר לכם? אפשר לשמוע מהמוזיקה של אבא? מודה אני לפניך. אנחנו ניתן לו מחיאות כפיים. אהוד אריאל. לפניך ולך על כל החסד
והאמת והטובה והרעה והטובה שעשית עמדי ועם ביתי ועם קרוביי וידידיי ועם בני עמי ועם ארצי ועם כל העולם והאדם אשר בראת בלט חרש חרש את את תופפות עתידות עתידות לקראתנו מחייכת אליי מתוך השינה יהיה לנו טוב, טוב, מטוב, טוב מאוד זה מתחיל כבר בבוקר, בבוקר את צוחקת אליי זה מנהרת הזמן. אני כל כך מתרגש, ממש. תודה רבה לך. אולי תספר לנו משהו שאנחנו לא מכירים מאבא? משהו שאתם לא מכירים מאבא. מה שלא כל כך ידוע עליו, התענוג הגדול של אבא ואמא היה ביום חמישי לצאת לשוק הקרמל, לעשות קניות לשבת. פעם אחת, היא קונה, הוא שם באוטו, היא קונה, הוא שם באוטו, היא קונה, הוא שם באוטו, חוזרים לאוטו, האוטו ריק. איך זה יכול להיות? מילא אותו של מישהו אחר. זה אבא. זה ממש מכניס אותי לאווירה, לזה הרב יעקב חמו. כן. תשמח אותנו. כן, אז בפרשה מסופר על יעקב שהוא נפטר בגיל 147, ומה שנקרא יצחק בגיל 180, ואברהם בגיל 175, אז שואלים באמת, איך זה שכאילו יעקב נפטר בגיל כזה צעיר, יחסית לשאר האבות? אני אקח מהם 33 שנה. אז שהוא פגש את פרו, אז פרו אמר לו, כמה שנה חייך? אז הוא אמר לו, מה דברים הם? כן? על זה נדווה יעקב. למה? כשם שברך על הטובה, כך יברך על הרעה. כן? זה מה שיוצא. הרי הקדוש ברוך הוא אומר, אני שהצלתי אותך מאסב, שהצלתי אותך מלבן, שהחזרתי לך את יוסף, אתה זה, אז באמת, כאילו, מה... אז אני, מהמדרש הזה שראיתי, מזה שנדווה, אני תמיד שולח לוטו. כן? תמיד שולח לוטו, אתה יודע, ככה פעם בשבוע יש תדלות כזה, אתה יודע, את המינימום של המינימום. ובא לבדוק את התוצאות בלוטו. אני בודק את התוצאות, צחקתי, יש! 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 אהוב אדול, מה לוטו? עושה לי כמה, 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 זה יש! זה כמה, כמה, זה יש! תודה רבה! הוא אומר לי כמה, כמה, אתה לא שחיתי בכלום. ולזמן אתה צועק ככה כמו איזה לא יודע מה. אמרתי לו, מה אתה רוצה? כשם שברך הטובה, ככה יברך על הרעה. הרי אם הייתי זוכר ככה הייתי צועק, לא? אבל באמת, אני, אחת השאלות שגם יעקב וגם יוסף, יעקב אומר ליוסף, נעל, תגברי לי במצרים. הוא לא רצה להיקבר שם. עכשיו, מה שהוא אמר לו, תעשיתי חסד של אמת. למה חסד של אמת? מה העניין פה של חסד ואמת? הרי אז אנחנו יודעים שבאמת, שבאדם הולך לעולמו, יש חסד של אמת שאתה עושה עם הנפטר, אחרי שהוא נפטר, למה? כי הוא לא יכול להחזיר לך שום דבר. אז היה סיפור פעם אחת על איזה אחד, שהוא ידע שאבא שלו עומד למות בשבועיים הקרובים. והוא, מה שנקרא, צריך לטוס לחו"ל איזה חצי שנה. עכשיו, תראה איזה זה. הוא מתקשר לרב, שאתה אומר, שמע, כבוד הרב, תקשיב טוב, אני אגיד לך את האמת. אני צריך לטוס השבוע לחו"ל, עוד איזה שבועיים ככה לחו"ל, איזה חצי שנה. ואבא שלי כנראה, זה, אם אני יכול כבר הרב לשבת, לשבת עליו שבעה עכשיו. אבל מה שבת? אבא שלך חי? הוא אומר לו, כן. אז הוא שבת עליו, עכשיו אתה רוצה לשבת עליו שבעה? והוא לא חי. אומר לו, הרב ימצא לי יתר, מצא לו יתר. הוא אומר לו, אתה יכול כבר להתחיל לשבת עליו אבא שלך שבעה. אבא של אותו יהודי הזה מתקשר לרב, הוא אומר לו, כבוד הרב. אתה נתת את היתר לבן שלי, ישבת על הישיבה? אומר לו, כן, מצאתי לו יתר. הוא אומר, מה יתר? אני חי. הוא אומר לו, יש יתרים. ברוך השם, עושה לו, אולי הרב ימצא לי גם כן יתר ללכת לנחם אותו. אבל יש סיפור, באמת, אני הזכיר לי סיפור חזק מאוד, מאוד מאוד סיפור חזק. סיפור אמיתי, דרך אגב, אתה לא שמעת סיפור כזה בחיים שלך, סיפור אש. חמי, יש לו חבר בשם שאולי. מי זה שאולי הזה? שאולי הזה, הוא נשוי לאישה, שתיהם צדיקים. הם במשך 4 שנים טיפלו באחד השכנים שלהם, יהודי גלמוד בן 80. כן? 80, והבן אדם הזה מה שנקרא,
יש לו שישה ילדים, תראה מה זה, שישה ילדים, הוא בן 80, אף אחד לא בקשר איתו. אף אחד מהילדים לא בקשר איתו, שתבין מה אנחנו מדברים פה. והוא היה מטפל בו ארבע שנים, אוכל, רופאים, הכל, חגים, הכל. אחרי ארבע שנים הוא הלך לעולמו, והוא כתב צבא, שהוא מוריש את כל הדברים האלה, מה שיש לו לשאולי ואשתו. אז מה היה בתוך הצבא? דירה בתל אביב, 2.5 מיליון. זה סיפור מאוד עצוב, כן? כי זה לא היה חמי, זה היה חבר שלו. חבל. אבל מה שרציתי להגיד זה שבאמת אותו זה, אתה כבר יודע כבר לאן זה הולך קדימה. כל השישה ילדים, משפט, עשו לשאולי משפט. אז בשלושה כבר קנו כרטיס, שלושה היו בחול, קנו כרטיס טיסה, חזרו לארץ. וכל השישה באמצע המשפט מתחילים לתקוף אותו, מי זה בכלל שאולי, מאיפה הוא הגיע, הקץ את אבא שלנו, סימם אותו, החתים אותו, פפפי, פפפה, אנחנו טיפלנו בו, היינו איתו. טוב, ככה היה דיון ראשון. דיון שני, אותו דיון. שישה ילדים תוקפים אותו, מזה בכלל שאולי, מאיפה הוא הגיע, אנחנו טיפלנו בו, אנחנו היינו אותו, אתה... אומר שאולי לעורך דין, אומר לו, תשמע, תן לי משפט אחד לשופט, אני גומר פה את התיק. הוא אומר לו, בכבוד. אומר לשופט, כבוד השופט, הם אומרים שהם טיפלו בו, שהיו איתו, שיגידו, שענו רק על שאלה אחת. איפה הוא קבור? פתאום שקט באולם. הוא אומר, אומר לשופט, השופט אומר לו, אני מחכה לתשובה. הוא אומר לו, כבוד השופט, אני הייתי יחידי בהלוויה, רק אני הייתי יודע איפה הוא קבור. במקום פסק את טובתו, קיבל את הכסף. מה רואים מפה? שבן אדם שהוא רגוע, עובר לו מחשבות כאלה של הברקה. אם זה אני הייתי, שם הייתי מתעצבן. לא נכון, לא טיפלתם בו, השקרנים! אז זה מה שמעלה לך, שמי שרגוע, בסופו של דבר, יש לו דעת צלולה, ויכול באמת לחשוב על דברים כאלה. הרב אייל ישראל שטרנליב, תן לנו סיפור חסידי לפרשה. כן, הפעם נפתיע אתכם לא בסיפור חסידי מלפני 200 שנה, אלא מסיפור חסידי של היום, של השנים האחרונות. ברוך השם, עם ישראל ממשיך בדרך הזאת. הסיפור שקרה לפני כמה שנים, סיפור אמיתי. היה מנהל אחד, קוראים לו עוזי, מנהל של בית ספר. והוא, באמת מנהל מיוחד, כל בוקר עמד בפתח הבית ספר וקיבל את פניהם של הילדים. משהו שלא רואים אותו כל יום. ואז הוא שם לב שכל יום יש איזו ילדה אחת שבאה עם סבא שלה. אף פעם הוא לא ראה את ההורים. סבא מגיע כל יום, לוקח אותה. טוב, אחרי כמה זמן הוא מבין שאולי יש פה בעיה. הוא בא לסבא, מה קורה, איפה ההורים? גם ראה שההורים לא בקשר, לא משלמים את החשבונות, לא. הוא אומר לו, אני רוצה לעשות אצלך ביקור בית. התברר שהיא גר אצל הסבא. טוב, מגיע לבית של הסבא, שואל, מה, איך אתם מסתדרים? רואה שהבית ככה קצת דלוח. הוא אומר, הסבא ככה קשה, הוא ממה אתה עובד? הוא אומר, אתה לא רוצה לדעת. בכל זאת, מה? הוא אומר, עזוב. אני רוצה לדעת, מה, זה חשוב לדעת, איך אתה מפרנס? הוא אומר, אבל אם אני אספר לך, אתה לא תספר לאף אחד. הוא אומר, בינינו. אמר לו, אני גנב. אני גנב. אני, אין לי איך לעבוד, אני כבר מבוגר, אף אחד לא מקבל אותי לעבודה, אני חייב לדאוג לנכדה שלי, ואני בדי פעם, כמו שאתה עושה ביקור בית, גם אני עושה ביקורי בית, רק מסגנון קצת אחר. ומה שצריך, כשצריך אוכל, אני בא, לוקח גם, נכנס לדירה, מה שצריך, לוקח, לזמן הקרוב. ואז הוא אומר, רגע, אני נזכר, אני חייב להגיד לך, שלפני שבועיים הייתי באיזה בית של רבקה, בת 12 מהבית ספר שלכם, ובבית הזה פשוט לא היה כלום. לא היה כלום. אפילו הגווניה לאכול לא היה. מקרה ריק. נחמרו רחמיי, קודם כל אתה חייב לעזור להם. גם אני שמתי שטר של 200 שקל, הלכתי על השולחן והלכתי. באותו רגע אומר לו, עוזי המנהל, איזה צדיק אתה, איזה לב טוב יש לך. ככה הסתיים השיחה. בוקר לאחר מכן, מגיע הסבא, כולו העיניים אדומות. הוא אומר, כל הלילה, אני דמעות, דמעות, דמעות. איך זה יכול להיות? אני גנב, עלוב, פושע. ואתה רואה שאני צדיק ולב טוב? מה? לא יכול להקל את זה. כל הלילה בכיתי, בכיתי. איך אני צדיק, אני צדיק. זה לא עוזב אותי. אני צדיק, אני יש לי לב טוב. עובר יומיים, אומר, מגיע אליו אחרי שלושה ימים, אומר, זהו, אתה הרסת לי את העבודה. לא יכול יותר לגנוב. אני כל פעם אני בא ללכת, אני שומע, צדיק, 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 אני לא יכול. הרסת לי את העבודה, אבל אני שמח בזה. ואז אומר לו, עוזי, תשמע, אתה מרשה לי לספר את זה למישהו שיכול לעזור לך? הוא אומר לו, כן. אז הוא הלך, הוא סיפר את זה, סיפור אמיתי, הוא הלך לראש העיר, אמר לו, תשמעו, זה הסיפור, תדאגו לסבא הזה, הביאו לו עבודה, ומאז הוא פרנס את המשפחה, את הבת, ואת כל מי שצריך שם בכבוד, בעבודה מכובדת. הוא סיפור אמיתי וממש מזעזע בעומק שלו,
של הפרשה שלנו, יעקב אבינו, כתוב טוב עין, הוא יבורך. והמדרש אומר, טוב עין, הוא יברך. זאת אומרת, ופה הרב אמר לי שטוב עין זה גימטרי יעקב. השנים של יעקב. השנים של יעקב, 147. מפה רואים שמי שיש לו טוב עין, יש לו כוח לברך ולשנות בן אדם מהקצה אל הקצה. וזה הכוח של יעקב אבינו, הוא נתן לכל ילד שלו, ממש לפני מיטתו, ברכה מתוך עין טובה שתלך איתו אחרי זה עם עם ישראל עד ביאת משיח. זה הכוח שלנו. הייתי השבוע בשבעה. השבוע הייתי בשבעה, ולא סתם שבעה, איזה גביר אחד גדול. גביר אחד גדול היה שבעה, ונכנסתי, ראיתי איזה מישהו בוכה, בוכה, בוכה. ובטח אתה מאחד הקרובים. אמרתי לי, לא, אז מה אתה בוכה? אומר, כן, לא אחד מהקרובים. אחד הקרובים, צריך בירושה גדולה. תודה לך, יעקב חמו, שהיית איתנו. תודה רבה. כרגיל, שימחת אותנו. אהוד, אפשר לשמוע עוד איזה שיר ככה? כן, בשמחה. מה תשאיר לנו? נשאיר לכם שיר שנקרא מקורי, שנקרא דור התשלב, ה' תפשין למד וו. זה שיר שהוא בעצם שיר שמעריץ את הדור של הסבים שיבשו פה את הביצות, האבים שניצחו פה מלחמות, מלחמה אחרי מלחמה, ושואל את הדור שלנו, אנחנו לאן? איזה כתר היסטורי נשים על הראש שלנו? בוא נשמע, זה נשמע... שיר נוקב. שיר נוקב מאוד. חזק האויב, יוצא שאנשים רוח אוהבים, על רוח נלחמים מימימה ועד אלו הימים. רוח עקרה שטילי זיתים מחצרות, רוח השיטה אותם אל ארץ האבות, ברוח חבר'ה ייבשו ביצות, ברוח קרב ניצחו מלחמות. עכשיו אולי בלי כוונה תינוקות נולדו, אל שטילי זית מצהיבים עיניים פקחו, סמים לקחו קועקעו, עין לציון בוכיה כשמהארץ ירדו. שנות געגוע. ועכשיו מה? זמן חוכמה, אין כוח מה? העצלנות במחשבה, רוח בלי עשייה היא כמו אש בלי עץ, עשייה לזולת אני לא מתלוצץ. הרבה כבר עשו, אך יש הרבה לעשות, הרבה כבר בנו, אך יש הרבה לבנות. רבה העזובה על פני הפורחת, עכשיו זמן מסירות נפש ובשבת נחת. זה מה בנו לומר, זו המניה, אין זמן לישון, חשובה כל שנייה. הספירה התחילה לאחור, הגויים מחכים שנהיה אור. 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 כמה היינו רוצים להיות אור. מחכה שנהיה וואו יפה מאוד, כל העולם מחכה שנהיה אור.
זה מציאות, נכון? כן. מילים משמעות. והנה הצטרף אלינו הרב מרדכי לוי, שנשמע אותו בהמשך. שלום עליכם. הרב כרגיל. הרב הסוס, יעקב מבקש מיוסף לקבור אותו במערת המכפלה, והוא משביע אותו גם כן. מה, לא, אבא לא סומך על הבן, מה? שאלה מצוינת. כל המפרשים שואלים את השאלה הזאת. איך ייתכן? א' כל, למה הוא בכלל רוצה להיקבר במערת המכפלה? אז כמו ששמענו כבר בפרשת חיי שרה, ומי שמהמאזינים לא שמע, אז כדאי שיחפש את זה, כי זה היה פה מרתק עם המערת המכפלה, אז ברור לנו למה הוא רוצה להגיע למערת המכפלה. אבל כתוב לנו שיש לנו שלושה טעמים. למה הוא לא רצה להיקבר במצרים? אז דבר ראשון, הטעם הראשון, זה היה בשביל שהוא לא רצה שיהיו קינים מתחתיו. יעקב אבינו ברוח קודשו, ידע שההפרה של מצרים עתיד להיות קינים. אז הוא לא רצה להיקבר במצרים, שיהיה מתחתיו קינים שירחשו תחת גופו. הטעם השני הוא אמר שהוא לא רוצה שיעשו ממנו עבודה זרה. אצל המצרים העבודה זרה הייתה תמיד האדם המוצלח. או הבהמה המוצלחת. הטלה לדוגמה שאפשר להוציא ממנו גם בשר, גם חלב, גם צמר, זה משהו מוצלח, אז עובדים אותו. היאור הוא היה המוצלח שהוא בעצם נותן את כאילו את כל, כל מה שצריך במצרים, זה היה מכוח היאור, הוא היה עבודה זרה העיקרית. אם ככה, אמרו יעקב אבינו, מה יותר מוצלח מיעקב אבינו? עם כל כוחו הגדול של יעקב אבינו, פחד יעקב שיעשו ממנו עבודה זרה. רצה להיקבר דווקא במערת המכפלה. הטעם השלישי, שאומר לנו רשי, כבר מובא בגמרא, שהטעם השלישי שיש גלגול מחילות. לעתיד לבוא, כולם קמים בארץ ישראל. אמר לו יעקב אבינו, אני לא רוצה לקבר במצרים, למה שיעשו לי מחילות, שאני צריך להתגלגל ולהגיע לירושלים, למערת המכפלה, בסוף לקום משם, תקבור אותי ישר במערת המכפלה. כולם שואלים למה צריכים שלושה טעמים. אז מתרצים תירוץ יפה מאוד. אם הוא היה אומר לו, רק בגלל שלא יהיה אפר קינים, אז יגיד לו יוסף, בסדר, אז נקבור אותך בארץ גושן. בארץ גושן הרי לא היו קינים. אבל יש לנו טעם אחר, אולי יעשו ממנו עבודה זרה, הוא סוף סוף במצרים. אז יגיד לו יוסף, בסדר, אז נקבור אותך מחוץ למצרים, ככה בארץ קוש, מעבר לגבול. אמר לו יעקב אבינו, אבל יש גלגול מחילות. אז המקום היחיד שאני רוצה, זה במערת המכפלה, שזה המקום הכי טוב בשביל האבות הקדושים. הרב הסוס, אני עדיין רוצה להקשות עליך, אבל למה שבוע, למה צריך להשביע אותו? למה יעקב היה צריך להשביע את יוסף? כל המפרשים שואלים את השאלה הזאת, למה צריך להשביע? מה, לא סומכים על יוסף הצדיק? יוסף הצדיק, משנה למלך הפרעה, משנה למלך, ודאי שהוא יכול לעשות את זה בלי שום בעיה. אבל היה פה בעיה, כמו שאמרנו, שפרעה מאוד רצה את יעקב אבינו שישאר במצרים. הרי הוא היה דבר מוצלח, הוא רצה שהוא יישאר במצרים. אז פה יעקב אבינו ידע שיש כוח ביד יוסף, כן, להעביר אותו לארץ ישראל. איך? רק על ידי שבועה. למה? כי היה שבועה אחרת בין יוסף לבין פרעה. הייתה שבועה. מה הייתה השבועה? היה ידוע אצל מצרים, כל מי שהיה יודע שפה מסוימת, היה יושב מדרגה אחת גבוהה יותר. שתי שפות, שתי מדרגות. וכן על זה הדרך, פרעה ידע 70 שפות, אז הוא היה יושב במדרגה 70. אבל יוסף הצדיק ידע 71 שפות. למה? כי הוא ידע גם את לשון הקודש, שזה פרעה לא ידע. אז פרעה השביע אותו. אומר לו, תשמע, רק הכיסא יגדל ממכה. אתה תישאר אחד למטה. בסדר? אבל אל תגלה, אני משביע אותך שלא תגלה שאתה יודע לשון הקודש. אמר לו, יעקב אבינו, אם ככה אני אשביע אותך שתביא אותי לארץ ישראל. וכך אם פרעה לא ירצה, הוא יגיד לך, טוב, תשמע, יש אצלכם אתרת נדרים, אצל היהודים, יש אתרת נדרים. וגיד, אם אתרת נדרים, אז אני מתיר את כל הנדרים שלי, אז גם אני אוכל לגלות שאתה לא יודע לשון הקודש. ככה תופסים את פרעה מכל הכיוונים, ולכן יעקב אבינו השביע את יוסף, שכך יהיה לו כוח להביא אותו לארץ ישראל. חזק מאוד. תחכום רב. חזק וברוך. עורך הדין דוקטור אורי, עכשיו כתבנו צבא, אפשר להפר צבא? יש דבר כזה או שזה... אני יודע שיש הסכמים שאי אפשר להפר אותם, אלא אם כן יש איזו סיבה שהיא סיבת הסיבות ועילת העילות. אבל צבא שנכתבה, אפשר להפר אותה? צבא בעלת תוקף, יש לה תוקף משפטי וצריכים לקיים אותה. יחד עם זה, אפשר לפסול צבאות. וזה עצוב מאוד, כי האדם שכתב את הצבא, הוא רצה שהיא תקוים, והנה פוסלים את הצבא, זאת אומרת שהרכוש יחולק שלא על פי רצונו, אלא על פי חוק הירושה שכבר אמרנו את מגרעותיו. והמצער ביותר הוא שאי אפשר להביא את האדם לבית המשפט לשאול אותו למה הוא התכוון ומה הוא רצה. כי הרי עושים מצב קיום הצבא לאחר שאדם נפטר. זאת אומרת שאי אפשר להביא אותו לבית המשפט ולחקור אותו.
שורה תחתונה, אפשר לפסול צבאות. הדוגמאות לכך הן רבות. תן לנו דוגמה. נתחיל מהדוגמאות הקטנות, הפשוטות. אדם שכתב צוואה בכתב יד, אוקיי? ביחד עם אשתו, צוואה הדדית. הוא כתב את הצוואה, שתיהם חתמו, כתבו תאריכים, כתבו צוואה מפורטת שאומרת בדיוק למי ילך, מה ילך, כמה ילך, הכל הכל פנטסטי. לאחר מותם, מגיעה הצוואה לצו קיום צוואה לבית המשפט, והנה מסתבר שהצוואה נפסלת. הפלא ופלא, למה? הרי הכל בסדר. משום שצוואה בכתב יד צריכה להיכתב בכתב ידו של כל אחד מהאנשים. זאת אומרת, צוואה הדדית, הבעל היה צריך לכתוב בכתב ידו, והאישה הייתה צריכה לכתוב בכתב ידה. מאחר והם לא כתבו שניהם בכתב ידם, כל אחד שלו, אלא רק הבעל כתב את כל הצוואה, אז הצוואה נפסלת. ואי אפשר לומר שהצוואה הזאת היא צוואה בעדים, כי לא שני עדים חתמו עליה. אז מלא היא פסולה. אותו דבר ניקח דבר פשוט אחר. אדם כתב לעצמו צוואה. אלא מה? היום בימינו מה עושים? מדפיסים את הצוואה במחשב, נכון? ואחרי זה חותמים. עוד פעם, גם היא נפסלה, כי היא לא בכתב יד. אפשר עוד המון המון דוגמאות. לדוגמה, אדם קשיש שהגיע לעורך דין עם שני עדים לעשות צוואה, אבל האדם הזה היה קשיש במחלת דמנציה, שלפעמים הוא יכול לכתוב צוואה, הוא קשיר, ולפעמים לא, דמנציה, אלצהיימר, זה מחלות שיום ככה, יום ככה, פחות או יותר. אבל מה, הוא לא הביא איתו אישור מרופא מומחה לנושא הזה, לאותו יום שהוא קשיר לכתוב את הצוואה. לאחר שהוא נפטר, כמובן שהיו כאלה שהתלוננו, כמו הדוגמאות שנאמרו לפני כן, והצוואה נפסלה. ואפשר עוד המון המון פסילות, פסילות של אדם שנכתב, כמו הסיפור שהיה לפני כן, אפשר לבוא ולהגיד בהשפעה בלתי הוגנת. אפשר צוואה שאדם כתב דברים בלשון בקשה, לא בלשון ציווי, כן? או לפי דין ההלכה, בלשון הקנייה. אלא אני מבקש ואני מבקש. או צוואה אחרת שנתקלתי, שאדם כתב, אני מצווה על אדם פלוני, שהוא נאמן עליי, שהוא יחלק את רכושי לפי ראות עיניו, למי וכמה. זה פסול, אדם לא יכול לכתוב דבר כזה. בקיצור, אפשר לכתוב ספרים. בקיצור, צריך לבוא אליך. לא, חלילה. חלילה, צריכים לבוא... לא, תשמע, זה עולם... אבל צריכים לכתוב צוואה, זה דבר חשוב מאוד. להמשך לשאלה הראשונה שאלת אותי, זה דבר חשוב מאוד. הרי לא ייתכן מצב שאנחנו דואגים ליום-יום שלנו, עושים ביטוח חובה לרכב, ביטוח מקיף לרכב, ביטוח לדירה, לשוטף שלנו, ולא חושבים על מה שיקרה לכל הרכוש שלנו, לכל מסת הרכוש, לאחר לכתנו. ואם כבר חושבים על זה, מגיע ישר כוח גדול למי שחושב על זה, אז שיעשה את זה בצורה טובה. לא להגיד כמו לואי ה-14 אחרי המבול. אין דבר כזה, מה אז... זה אחרי המבול? הרי כל חיינו חשוב לנו, מה חשוב לנו? היקירים לנו, הבן זוג, בת זוג, הילדים, הנכדים, זה מה שחשוב לנו. נכון. אז לבוא ולהגיד אחרי המבול, זה חוכמה קטנה. והשלום ביניהם. השלום ביניהם, האחדות, כל שאר הדברים, לא כל הם אחד החשובים. בנפרד, ודאי. יפה מאוד, למדנו המון. אהוד, אנחנו דיברנו על אביך. כן. תשמע, זה אחד מעמודי התווך של המוזיקה הישראלית. אני אומר לך, אני כל כך מתרגש שאתה איתנו. ובגלל זה אני כל כך רוצה לשמוע ממך עדות ראשונה. שבתות עם מאיר אריאל, הייתי משלם און כדי לשבת איתו על שולחן השבת. אתה זוכר משולחן השבת? היו לכם חוויות משולחן השבת? אבא היה מדליק נרות. אם הוא היה שוכח להדליק נרות, הוא היה קורא לזה שבת בושה. והיה עושה קידוש בארוחת הערב. עכשיו, אמא, שלא הייתה כל כך מקורבת כמור, מי שלא היה מגיע לארוחת ערב של שישי בערב, זה כאילו חטאת, עשית את החטא הכי גדול שאתה יכול לעשות. אם אתה מאחר לארוחת ערב של שבת בערב. אולי משהו מהקיבוץ, משהו. בשלב מסוים הפסיק לעבוד בשבת, ברוך השם. ביקש אישור מהמנהלת שלו, מאמא, קיבל אישור. ופשוט הייתה אווירה רגועה, נעימה, בלי טיולים, בלי עניינים, בלי כלום. שקט, שקט. היה יושב עם הפרשה כל השבת. איזה כיף. והשבתות שלך, איך נראות? השבתות שלי זה מה שאני מחכה לו כל השבוע בעצם. כשרק התחלתי לחזור בתשובה לפני 15 שנה, אז מי שקירב אותי, איתמר, אמר, שים את השבת מרכז בחיים שלך, ומסביבה תתחיל להסתובב. שים אותה באמצע. לא הבנתי על מה הוא מדבר, וגם מה זה למשוך את השבת לאמצע השבוע. אבל בשבועות האחרונים, יש אווירה בשבת, שיום ראשון לא דומה לה בכלל, לא ראשון, לא שני, לא שלישי, אני תופס את אשתי בצורה, ואני אומר לה, תרגישי עכשיו. תחשבי על יום ראשון, על מחר, איך תהיה ב-12 בצהריים, איך תהיה ההרגשה. תראי איזה עולם אחר, אנחנו בעולם אחר. תשמע, זה חזק מאוד. אני הייתי לפני מספר שבתות בחוץ לארץ, וזה חזק מאוד. זה יצא לי לחשוב, אבל עכשיו שאתה אומר לי את זה, זה באמת, זה כל כך נכון. לחשוב במהלך כל רגע ורגע בשבת,
איפה אני מוצא את עצמי בשעה הזו באמצע השבוע. אני אשתף אותך במשהו. אני חסיד של הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק וקדוש לברכה מנתיבות. ואחרי פטירתו, זה תפס אותי כל כך חזק, כי במשך כל שעה עגולה, השיעור היה מתחלף בנושא אחר. אם זה היה ליקוטי מוהר"ן, אם זה היה טניה, אם זה היה זוהר. וחודשים ארוכים עד לפני, למען האמת זה גם עכשיו תופס אותי, אבל החודשים הראשונים אחרי הפטירה של הרב, בכל פעם הייתי מסתכל על השעון בשבת ואומר, הנה, עכשיו זה השיעור של הטניה. הנה, עכשיו זה פרשת שבוע. ככה עד ששבת הייתה יוצאת. תשמע, זה חזק מאוד, אני הולך ליישם את זה. זה חזק מאוד. הרב מרדכי לוי היקר, תספר לנו משהו על פרשת השבוע. רב יובל, קודם כל, היות והוא אמר רעיון שגם אני מאוד התפעלתי, שהשבת זה דבר מרכזי וכל השבוע מסביבה, אז סתם, שתדעו לכם, יש תופעת טבע בעולם, נתן בטבע. כל דבר עגול שתיקחו בבריאה, אפילו את הכוס הזאת, מטבע של 10 שקלים, לא משנה, תשימו מסביבה, ייכנסו בדיוק במעגל 6. זאת אומרת, אם יש לנו פה כוס, אז 6 כוסות מסביב, או 6 מטבעות מסביב, כאשר המטבע היא במרכז, אי אפשר להוסיף לא יותר ולא פחות. זה בא להגיד שהשבת, לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. הברכה של כל השבוע זה משבת קודש. תנסו את זה בבית, תראו, כל דבר עגול תיקחו בדיוק 6 עצמים, בדיוק בגודלו אותו הדבר. זה בא לחזק את מה שכבודו אמר. עכשיו בוא נאמר משהו שקשור לפרשת השבוע. אנחנו דיברנו פה, שמענו פה דברים נפלאים על צבאות, על... ובכן, למעשה, מה הייתה הצבא בפועל של יעקב אבינו? אנחנו מחפשים, רואים, הוא מברך, הוא מוכיח, מה הצבא, תכלס? אז ראיתי מדרש מאוד יפה, שזה כל כך קשור גם, אני חושב, להידברות, לכל מה שאנחנו עושים פה במקום הנפלא הזה, שאני זכיתי להיות אחד מהמרצים, הרבנים שברוך השם מייצג את ההידברות ברחבי הארץ והעולם. כתוב במדרש שיעקב אבינו לפני פטירתו אסף את כל ילדיו ולקח 12 קנים, אחז אותם ואמר, אני רוצה ילדים יקרים, כל אחד בתורו ינסה לשבור את הקנים הללו. בא ראובן, ניסה לשבור, שבר את היד, אבל לא את הקנים. שמעון, לוי, לא הצליחו. היו בני 13, ניצחו את כל העיר שכם, ופה קנים לא מסוגלים לשבור. יהודה, נתן מכה, לא הצליח, וככה אף אחד לא הצליח. אז מה הוא עשה? פיזר את הקנים, נתן לכל אחד לאחוז קנה אחד בלבד. ואז הגיע לכל אחד עם אצבע אחת ממש, טק, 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 שבר את כל הקנים. אמרו לו, אבא, מה זה פה? אתה בא ללמד אותם קורס קונג פו, קראטה, איך כתוב לפני קראטו, מי יעמוד? הוא אמר לו, בניי היקרים, אתם עם ישראל, בני ישראל יוצא מכם. תדעו לכם, כל עוד אתם תהיו מאוחדים ביחד, האספו, אמר להם, האספו ואגיד עליכם. כל עוד תהיו ביחד, שום מכה, שום אסון, שום בעיה לא תשבור אתכם. החוסן שלכם, האחדות, זה החוסן של עם ישראל. אבל אם חס ושלום תיפרדו, כל אחד יחשוב רק על עצמו, לא יאכפת לו מהשני, אז מכה, אסון, בעיה הכי קטנה, אם זה כלכלית, רפואית, משפחתית, תשבור אתכם, לא תחזיקו מעמד. וכמה הדברים האלו נכונים, כל אחד יודע, כל עוד אבא ואמא חיים, אז בדרך כלל יש אחדות במשפחה, הילדים, נפגשים. אבל לא עלינו, כשאבא ואמא כבר עוזבים את העולם, כבר נתפרדה החבילה ובקושי יש קשר. וזה חשוב, האחדות של עם ישראל, החוסן הזה, להיות ביחד. זה מה שרק, אגב, דוד המלך אומר בתהילים, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מה זה גם? הגם הזה מיותר. שבת אחים ביחד. מה זה גם? אלא זה בא לומר, לא פעם יש בן אדם אומר, תשמע, אני יותר משכיל ממנו, הוא פחות ממני. אני יותר עשיר ממנו, הוא פחות ממני. מעמד הסוציו-אקונומי, כל מיני, יש הבדלי גישה. הוא חזק, זה קל. הוא אומר, לא משנה. זה בריא, זה חולה. הבריא יעזור לחולה. החזק יעזור לחלש. גם אם יש הבדלים בינינו וישנם הבדלים, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים, גם למרות ההבדלים, שנהיה ביחד, זה האחדות, זה החוסן של עם ישראל, מה ששומר עלינו בכל דור ודור. וזה מה שפה אנחנו זוכים בהידברות לעשות, באמת, לעשות אחדות אמיתית בין כלל עם ישראל. לא משנה מי אתה, מה אתה, איך אתה נראה, כולנו יהודים יקרים, גם הפאנל הזה, תראה, זה יופי. איזה השתבח שמו, כל אחד ואחד מהכיוון שהוא מגיע, מהזווית שהוא רואה את הפרשה, וזה האחדות של עם ישראל. אני רוצה לומר לכם שגם פה יש לנו מחלקה מיוחדת לאחדות במשפחה, זה נקרא מחלקה של שלום בית.
אנחנו מקבלים פה המון פניות מאנשים שרוצים עצות בשלום בית. יש לנו סדנאות, אנחנו מגיעים לבתים, עורכים סדנה של 3 שעות כמעט, רבנים מומחים בנושא של שלום בית. כמה טלפונים קיבלנו שלאחר סדנאות כאלה, זוגות שהיו על סף גירושין, ברוך השם, חזרו. ואני מצטער שפה עורכי דין לא יהיה להם עבודה, אבל בתחום הזה לפחות, ברוך השם אנחנו זוכים, ואשרינו שזכינו, וזה המסר של יעקב, זה הצבא של יעקב אבינו, זה המסר. תמיד להיות באחדות, תמיד להיות בשלום, וזה האחדות של בכוח האחדות, בעזרת השם, עם ישראל, ככה נגיע עד לגאולה השלמה באמת. איזה כיף לי שאתה לידי. שרקו. שאלת סיום לרב. Okay. יעקב מבקש לגלות לבניו את הקץ ונבצר ממנו. למה? מה העניין? הקץ סתום. כך כתוב בדניאל שהקץ סתום וחתום. אבל יעקב אבינו רצה לגלות לבנים שלו. הוא רצה לדעת, שידעו מתי יהיה הקץ האחרון. וכמו שהוא אומר להם, יקבצו והאספו בני יעקב. הוא רומז להם פה על הגלויות שיהיו פעמיים. גם יקבצו וגם יאספו. אבל נסתם ממנו. כתוב בדעת זקנים מבעלי התוספות, אחד מגדולי הראשונים, הוא אומר דבר מאוד מעניין. יעקב אבינו רוצה לגלות את הקץ, ופתאום נשכח ממנו. רגע, היה לי את התאריך, רציתי להגיד את התאריך ונסתם ממני. אומר יעקב אבינו, אבל אין חטא אצל בני יעקב. מה הכוונה? אין עוד חטא ואין עוד תת. בכל השמות של בני יעקב, אין חטא ואין תת. אז הוא אומר, אין חטא. אין חטא ותת אצל הבנים שלי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, גם אין קוף וצדיק אצל הבנים שלך. אין קץ. אני לא רוצה להגיד את הקץ. אבל יעקב אבינו חשד בבנים שלו שיש אצלהם משהו לא בסדר. אז אומר להם יעקב אבינו, שמה יש בכם מישהו שעובד עבודה זרה? אומרו לו, אבינו יעקב, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. חס וחלילה, אנחנו מאוחדים באחדותו יתברך. אומר להם יעקב אבינו, ככה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה פסוק שיעקב אבינו אמר. משה רבנו לא אמר אותו, לכן אנחנו אומרים אותו בלחש. כן, המלאכים אומרים אותו בקול. ביום הכיפורים, אנחנו כמו המלאכים, נגיד אותו בקול. אבל מה הייתה פה השאלה? מה היה פה התירוץ? הבנים אומרים לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. נו, אז למה נשתכח ממני באמת? אני רוצה לגלות להם את הקץ. אומר יעקב אבינו, אם הייתי רוצה לגלות לכם, והקדוש ברוך הוא היה מסכים בידי, חס וחלילה, מה היה קורה? אנשים אומרים, יש עוד 1,000 שנים, עוד 2,000 שנה, תאיר אותי בספטמבר. אני אלך לישון, ונחכה ל-1,000 תפשין עין תת, בעזרת השם, נחכה ליום הזה, ושם אני תעורר. רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר יעקב, עכשיו אני מבין, אם שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כולכם מושלמים באחדותו יתברך, אז למה נשתכח ממני? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כל יום ויום נחכה. נגיד, אולי היום, אולי היום, אני לא הולך להירדם, אולי היום, אולי מחר. אני לא נרדם, אני לא מחכה לאיזה קץ מי יודע מה, היום זה יגיע. אף על פי שיתמהמה, בכל יום החכה לו שיבוא, אני מאמין באמונה שלמה. בעזרת השם. אני חייב לך חיבוק ונשיקה על זה. בשמחה. הגיע הזמן לסיים, חברים, רק 1.5 מילה לסיום על מעלתם של אנשים גדולים. הפרשה, פרשת ויחי, משתמשת בלשון חיים. אבל למרבה ההפתעה היא נפתחת בפטירתו של יעקב מן העולם הזה, ונגמרת בפטירתו של בנו, יוסף. מעניין איך ייתכן ששני ענקי העולם כאלו מתים בפרשה, והיא מתהדרת בכותרת של חיים? אומרים חז"ל, צדיקים במיתתם נקראים חיים. למה? כי כל מעשיהם הטובים מדברים בעד עצמם, וממשיכים להפיח חיים וחיות ביקום. אז בואו באמת ננצל את הזמן שלנו להתעלות תמידית, ושנזכה לחיים שיש בהם בעולם הזה ובעולם הבא. אני רוצה להודות לרב אליהו אסוס שהיה איתנו, לעורך הדין דוקטור אורי אנגלהרד, לאומן אהוד אריאל, תודה רבה לך, ריגשת אותנו מאוד מאוד מאוד, לסטנדאפיסט יעקב חמו, לרב מרדכי לוי, להקת הבית שלנו על הקלידים דוד ביטן, דן עטר על הגיטרה, חוב אבילל על הדרבוקה, תודה רבה לספיישל פרי בבני ברק על הפירות המעוצבים והמושלמים שהיו על השולחן, אנחנו מיד מגיעים אליהם. לפיצוחים מרשת עתיב, וגם לכם בבית שאתם איתנו שבוע אחר שבוע. תודה לכם. אנחנו נתראה בעזרת השם שוב באותו יום ובאותה שעה בשבוע הבא בפרשת שמות. שתהיה לכם שבת שלום, אבל אנחנו לא זזים בלי איזה שיר ככה. אנחנו שמענו אותך, יהוד. עכשיו אני עושה לך. כן, משהו ככה. Yeah.
משפטיך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה לאהבה וליראה את שמך Yeah.